יד, אבל דניאל קרן וזוגתו הם אנשים, איך נאמר, קצת אחרים. ירח דבש במקום הכי גבוה בעולם, פסגת האברסט. קרן טיפס, קפה מקור, בקושי הצליח למצוא חמצן לריאות, אבל הביא לנו הצצה מופלאה למקום שרובנו לא נהיה בו אף פעם. אז תחזיקו חזק, הכתבה של אסף יחזקאלי. הגובה כמעט 8 קילומטרים, עומק הנקיק 30 מטר, החמצן דליל אבל הפסגה נמצאת במרחק נגיעה, ודניאל קרן מנסה להגיע אליה כבר כמעט חודש ימים. בפרקים הקודמים של עלילות דניאל קרן כאן בחדשות השבת ראינו אותו מטפס על האל קפיטן ביוסמיטי. הוא מנסה לחצות את הקוטב הצפוני ברגל. אחרי גרינלנד ולפני הקוטב הדרומי, טרילוגיה של חציית מדבריות הקרח שתושלם בשנה הבאה, אבל זה במישור האופקי, וכאן בהימאליה אנחנו במישור האנכי. קיבלנו את סוויטת הפאר בלובוצ'ה. הנה שיר מציע דברים. הנה אמיתת הפריון שלנו. זה בעצם ירח דבש למרגלות ההרים עם כל פעמוני היק בתור קישוט. שירי, אשתו הטריה של דניאל, טיפסה על פסגה סמוכה, נופפה לו לשלום והיא מחכה למטה. והוא? היום יום שישי, 24 לאפריל, שבת שלום. אנחנו נמצאים עכשיו בקמפ מספר 2. יחד איתנו הבאנו את כל הציוד שאנחנו נצטרך לקראת יום הפסגה. אנחנו ננוח כאן יומיים, ואחר כך אנחנו נטפס לקמפ 3, הוא נמצא פה מאחוריי, אפשר לראות אותו ברקע. 4, 5, 6. מכל העולם נקבצות ככה המשלחות לנפאל, דרך קטמנדו, עם הפנים לרכס ההימאליה מצד דרום, לאורך מדפי הקרח האימתניים, במסלול הכי פחות מסוכן, במרכאות, מחנה בסיס ועוד 4 מחנות לילה, עד גובה של 8,848 מטרים. מצוידים בברכת הדרך מהלמה גשה, ואחרי שהגישו מנחה לאלים והצטוותו לבני שבט השרפה בעלי הריאות הבריאות, הטיול המושלג הופך איש מהר לאתגר פיזי ומנטלי. אנחנו לאט לאט מתמעטים. הקבוצה שהייתה 10 אנשים ירדה ל5. השהות הזו בגובה לאורך הרבה שבועות מתישה את הגוף. החוסר חמצן, העבודה הקשה. Everest conquered, 2 unassuming men had climbed the 29,000-foot monarch of the Himalayas. 56 שנים עברו מאז כבשו אדמונד הילרי והשרפה טנזינג נורגי את הפסגה. Just 35 miles from Kathmandu, capital of Nepal, Hillary and Tenzing were welcomed and congratulated by their fellow members of the expedition. אחריהם עשו זאת אלפים, ובהם צעירים, קשישים וגם נכים. היום הציוד קל יותר, ויש אפילו מי שרץ מרתון למרגלותיו. אבל אף אחד לא מכין אותך לסופה שבאה ברגע, או למחלת הגבהים שתוקפת, גם את החסונים והנחושים ביותר. טוב, 7,800 מטר, חבר'ה בקושי מצליחים ללכת. צעד אחד, נחים, עוד צעד בקושי, מה שקט בצד הגודל, הנוף נהדר, אבל האוויר, החמצן והגובה פשוט
האזור הזה נקרא Death Zone, אזור המוות. היום הקשה הזה גבה קורבן נוסף מאיתנו. הפעם זה היה פאט שהרגיש לא טוב, יצא לדרך והקיא סחרחורות, כאבי ראש, אז הוא הסתובב, חזר לקמפ 3. מחלת הגבהים של פטריק שברה את הלב לכולם, כי הקנדי שהיה הר אדם ביקש רק לטמון בפסגה את אפרו של אביו שנפטר, והוא נכשל כבר פעם שנייה. אבל אין ברירה ונפרדים, עוד סופה בדרך. בייס קמפ, קמפ 1, קמפ 2, קמפ 3, קמפ 4. למי שלא שם לב, דניאל מצלם ביד אחת ופוסע במקביל מעל נקיקים ובקיעים. כאן נפל ציוד לתהום, במקום אחר גופה של מטפס ממשלחת אחרת שנהרג, מוטלת בסלע. 200 בני אדם קיפחו את החיים בדרך הנה, וכמה מצבות מאתרות את הנתיב. הביטוי "אם לא נהיה תלויים אחד בשני, נהיה תלויים אחד ליד השני" מקבל כאן משמעות אמיתית, ורגע השיא מתקרב. אנחנו נמצאים כרגע בקמפ 4, בגובה של 8,000 מטר כמעט. הדרך תיקח אותנו לכיוון הפסגה. אנחנו כולם מאוד מתרגשים, כולם מאוד כבר מחכים לרגע הזה, ואנחנו עוד מעט יוצאים לדרך. מצלמת הוידאו הקטנה, שבאורח פלא תפקדה ללא דופי עד עכשיו, בידיים שיצאו בכל פעם מתוך הכפפה אל קור של מינוס 30 מעלות, המצלמה הזאת נשארת למטה ולמעלה, במקום שכנראה קשה לתאר במילים יפות. זה רק אתה ואולי בורא עולם והמחשבות. סופת שלגים בדרך למטה מזכירה שהאתגר הזה רחוק מסיום. כל קרבס נקיקי שכזה יחצה שוב בדרך למטה, ומי שלא יפתח את העיניים כמו שצריך עלול להיקבר בשלג. וואו. that's a real good one. 4 מתוך 10 שיצאו הגיעו לטופ, ודניאל קרן הוא הישראלי הרביעי במספר שעושה את זה. אם תשאלו אותו, הוא לא כבש את ההר, האברסט הרשה לו לטפס עליו. שיעור בצניעות של האדם מול הטבע ושל האדם בתוך עצמו. ואחר כך צריך לרדת את הכל. מה האתגר הבא? אנחנו נמשיך לעקוב אחרי קרן, גם אתם יכולים